שלום לכולם. האמת היא, אני לאחרונה מדבר על המילה הזאת, זאת המילה שלי ל-2017, אקספוננציאלי. אני די חופר בה, אז אני מתנצל בפני אלה שאולי כבר שמעו איזושהי הצעה שלי, כי אני בדרך כלל נוהג לפתוח בה, כי אני כל כך מאמין בחשיבות של המילה הזאת, לא משנה במה אתה עושה. אנחנו חיים בעידן שהוא כל כך שונה מכל עידן שאי פעם חיינו בו, שאם אתה לא מבין את הדבר הבסיסי הזה, אז הרבה דברים שאתה אולי תראה ותתנסה, פשוט לא ישקיעו כמו שצריך. ולכן אני בחרתי את המילה הזאת, אז בואו נתחיל בהגדרה. ההגדרה של משהו אקספוננציאלי הוא משהו שמתפתח בקצב, הולך ומתדבר. אני לא רוצה להיכנס לפונקציה המתמטית, אבל בגדול הגרף נראה ככה, לאלה שלא רואים את הלוח, חבל, אני שם כיסאות. ככה. אוקיי? עכשיו, יש איזה משהו מאוד בעייתי בתפיסה שלנו להתפתחויות אקספוננציאליות. וזה פשוט המוח האנושי. המוח האנושי בנוי לחיזוי ליניארי. זאת אומרת שאם אני עכשיו מסתכל ואני אומר כמה צעדים אני אצטרך לצעוד על מנת להגיע שם לחלונות בחדרים, אני אנחש בסביבות 15 צעדים, וכנראה אני אפספס בצעד או שתיים. אבל אם אני אשאל אתכם, ואל תענו לי, אני פשוט תרוץ קדימה, אם אני אשאל אתכם כמה רחוק יקחו אותי 30 צעדים אקספוננציאליים, עד איפה אני אגיע? 30 צעדים ליניאריים זה נורא פשוט. אני אגיע למטבח שם, כולם יכולים לחשב את זה. זאת התפתחות טבעית, שאנחנו מסתכלים על עסקים, אנחנו מסתכלים על עולם השיווק, כל דבר שאנחנו מתעסקים, לרוב המוח שלנו מסוגל להקל את המשמעות הליניארית של ההתפתחות. אנחנו מנסים לנבא, אנחנו מנסים לעשות תוכניות. ולכן זה נורא חשוב להבין שהיכולת שלנו לנבות את העולם, את הסביבה, בצורה ליניארית, כבר לא רלוונטית. לא רלוונטית. העולם השתנה. אנחנו חיים בעידן ששבע שנים, לפני שבע שנים, העולם היה נראה אחרת. ושבע שנים לפני זה, העולם היה נראה אחרת לגמרי. כלומר, 14 שנה. תעשו rewind לפני 100 שנה, 200 שנה, ותגידו להם מה קרה ב-14 שנה, הם יגידו, עשו שלי הזדקן. משהו כזה, אוקיי? הייתה עוד מלחמה, אבל אין שינויים רדיקליים, שינויים ברמת איך שהאנושות מתנהגת, איך אנחנו מתקשרים אחד עם השני, מהירות של שינויים וכו'. אז דיברנו על 30 צעדים, והתשובה היא פשוטה. 30 צעדים אקספוננציאליים ייקחו אותי להקפה של 25 פעמים עד הירח מסביב לכדור הארץ. 30 צעדים ליניאריים זה פה בתוך המשרדים, 30 צעדים אקספוננציאליים, אני מקיף את כדור הארץ כמה פעמים. אף אחד במוח שלו לא מסוגל לייצר את החישוב הזה. ומה העובדה העוד יותר מטרידה ומעניינת? מתי אני בחצי הדרך? בצד ה-29. זאת אומרת, גם שאני לקראת השינוי, שהוא השינוי הכי גדול בסדרה, אני לא רואה אותו. וזה התופעה הזאת שאנחנו קוראים לה בתעשייה, נקרא לזה הוקי סטיק. שאני עושה את המסתכלים על גרפים במילים ככה, אבל כשאני נמצא בתוך הגרף, אני לא שם לב. ומההבנה הזאת שאנחנו נמצאים בעידן שהוא עידן אקספוננציאלי ולא ליניארי, אנחנו צריכים להביט על העולם מסביב ולהבין איך אנחנו מתנהלים. אז אם התזה של פעם הייתה, מי הזיז את הגבינה שלי? זה היה ספר שביקש מכולם, תתמודדו עם שינויים, אל תיתנו לשינוי לזעזע אתכם. אנחנו היום חיים בעידן, לא של מי הזיז לי את הגבינה, אלא מי המיס לי את הגבינה ותותח לייזר ופוצץ את החדר. זה העולם שאנחנו חיים בו. וזה קורה כל הזמן, זאת לא פלישה. זה קורה כל הזמן ואני אעביר לכם את זה. רק מהתקופה האחרונה כמה דוגמאות באמת קלישאות, אבל מדגימות בצורה מדויקת איך הדברים משתנים בצורה אקספוננציאלית, שאם אני אישית הייתי עומד מול חבורת יועצים בתור יועץ מקצועי עם הרבה שנות ניסיון ואומר להם ככה וככה הולך לקרות עם הדבר הזה, היו קוראים לחבר'ה עם החלוקים הלבנים ומבקשים לפנות אותי, כי אני כנראה לא כל כך אוקיי? יציב מובן. פוקימון גו. ערב ההשקה,
של פוקימון גו, אנחנו עכשיו נמצאים בחדר הישיבות של נינטנדו, ואומרים, מחר בבוקר משיקים. מי היה מדמיין שתוך 3 שבועות נגיע ל-21 מיליון אנשים? תופעה גלובלית שכתוב על הייווי בארצות הברית, Don't Pokemon and Drive, שאנשים מסתובבים ברחובות ומחפשים יצורים וירטואליים בכל העולם. תוך 3 שבועות. אין דבר שהיה יכול לנבא את זה. רק שתבינו את הפרופורציות, טוויטר, שהיא חברה מודרנית, שגם כן סוג של נולדה בעידן האקספוננציאלי, לקח לה כ4 שנים להגיע למספרים האלה. זאת אומרת, הדברים יכולים להתפתח בצורה מטורפת. אוקולוס, חברה שהתחילה בתור פרויקט בקיקסטארטר, עוד לפני שהשיקה מוצר, תוך 2 שנים נקנתה ב$2 מיליארד על ידי פייסבוק. ואני חייב להגיד לכם, אני הייתי במשרדים שלהם וניסיתי את הדבר הזה, ניסיתי את זה לפני, אבל הפעם בגרסה החדשה לפני כמה חודשים, הכל הולך להשתנות. העולם הולך להשתנות, הרבה דברים הולכים להשתנות, ואיך שאתם עכשיו מסתכלים עליי ואומרים, כן, אבל לא כל כך מהר, כן מהר. גם דברים שבכלל לא קשורים לעולם העסקי, מחאה חברתית. האם אתם חושבים שדפני ליף שירדה במדרגות מהבית שלה ואמרה אני הולכת לעשות מחאה ברוטשילד עם האוהל שלי, דמיינה מה יקרה כמה שבועות אחר כך? האם בראש של מנהלי השיווק של תנובה ושטראוס ובזק ועוד כל מיני חברות ורשתות שיווק כאלה ואחרות, שופרסל, האם הם דמיינו שאותה בחורה חסרת עבודה בקושי מצליחה לשלם את השכר דירה שלה, שיורדת עכשיו לרחוב, הולכת לייצר באפקט הפרפר האקספוננציאלי את ההשפעה המטורפת על שקיפות תאגידית, על מחירים, על כניסה של הפרט של הבן אדם הבודד לתוך שרשרת הערך של בין הסופר לספק ליצרן? וגם תופעה עכשיו, אומנם אקספוננציאלית קטנה, אבל אנחנו רואים שכל דבר שבאמת נזרק לפעמים בתוך האגם האקספוננציאלי הזה ופתאום מייצר את אותן טבעות, וכל דבר יכול להתפשט מהר מאוד, כמו יותר מבוך, הטיוב שלה יותר מבוך, ולכל דבר ולכל אחד מאיתנו זה יכול לקרות, דרך אגב, לטוב ולרע. נפתחה. אז אני לא אגיד יותר מדי, אבל ברור שכולם מסתכלים על התופעה של טראמפ ואומרים מה קרה פה. למרות שאני אסייג ואני אגיד זה חצי אקספוננציאלי, כי אני במקרה גרתי בארצות הברית שהוא השיק את התוכנית שלו, אז הוא כבר מתבשל על הגז כבר הרבה זמן. ובאותה רמה ענקים יכולים ליפול. לאלה שלא רואים את התמונה, יש פה תמונה של סירה עם אורנייה עם בלקברי. לכמה אנשים יש פה בלקברי? לכמה אנשים יש פה נוקיה? במגירה יש שם. לכמה אנשים היה פה נוקיה? אם הייתי בבורדרום של נוקיה ב-2006, הייתי אומר להם, תקשיבו, עוד 10 שנים אתם נעלמים. בן אדם אחד, אולי אחד, מתוך 100 יהיה לו את הטלפון שלכם, הם היו בועטים אותי לכל אורות. וגם דברים, זאת אומרת, גם חברות מאוד מאוד גדולות, מאוד מאוד מבוססות, עם יכולות של מחקר, עם אגפים של אנליזה, עם מנהלים מנוסים. יש איזה וידאו מאוד מאוד מפורסם ששואלים את סטיב בולמר, ערב ההשקה של האייפון, מה הוא חושב על זה? התגובה הראשונית שלו זה לפרוץ בצחוק מטורף, ולהגיד, $600 למכשיר בלי מקלדת? לא נראה לי. בטוח לא יעבוד בעולם העסקי. עכשיו אני מחזיק את סטיב בולמר, הם הקימו אימפריה, הוא בביל גייטס, אי אפשר ל... אבל השינויים והיכולת של דברים להשתנות לטווח כל כך קצר וכל כך מהר, ואחר כך אותו אייפון שהושק לראשונה על AT&T, גם שם הייתה תגובה אקספוננציאלית. תוך זמן קצר, 2% מהמשתמשים ב-AT&T, אותם משתמשי אייפון, יצרו 40% מתעבורת הרשת ב-AT&T.
אוקיי? אלה דברים שאנחנו חייבים להבין שהם קורים רק בעידן אקספוננציאלי. וגם פה בארץ אנחנו עוברים מתחרות מקומית כמעט לא רלוונטית, זאת אומרת, היא רלוונטית בשיח המקומי, אבל גם בעולם ההתייחסות שלי, מהכיוון של בזק, אני לא יכול רק להסתכל על החברות של מימיני ומשמאלי הישראליות, אני חייב להסתכל על פרספקטיבה גלובלית, כי מה שאנחנו, אתם, אני, חווה בתור צרכן, זה את כל העולם. ומושפע מכל החברות והשירותים שקשורים לתקשורת וענן וכל הדברים שאנחנו מסתכלים עליהם. אז איך מנהלי שיווק שורדים את האפוקליפסה האקספוננציאלית? דבר ראשון, תתחשבו בכל מה שאמרתי, עידן של ענווה. אנחנו לא יכולים לבוא גדולים, גיבורים, מבינים, יודעים. הוא מלך, מה? עוד דקה אקספוננציאלית. עידן של ענווה, שאנחנו צריכים להבין שכל, לא כל מה שהיה הוא שיהיה. נורא נורא חשוב, ודברים קטנים יכולים להיות גדולים, ודברים גדולים יכולים להפוך לקטנים. עידן של אנליזה, אנחנו חייבים להסתכל על מספרים, מנהלי שיווק חייבים להבין מספרים, חייבים להבין דאטה, חייבים לנתח, חייבים להסתכל על הדברים הקטנים שמתחילים לייצר מגמות על מנת להבין איך הדבר הזה מתגלגל. אתה לא יכול לעצור את הכדור שלג שהוא כבר במורד ההר, אבל אם אתה מבין אותו ואתה רואה שזה הולך להיות כדור שלג, אולי תצליח לשנות בהתאם ולהבין לאיפה העסק הולך. אם פעם שיווק היה נראה ככה, מסר פשוט, מדויק, במדיות השונות, היום אנחנו חייבים לנהל פירמידה שלמה בכמה מדיות, בכמה קהלים, במשפחים, בלקחת את הלקוח שלנו באיזשהו מסע, לטרגט אותו, ולא רק לדעת להגיד לו דבר אחד ולסמוך על זה שהוא ידע לעשות מה שאתה רוצה ממנו. להיות מישין. זה דבר, להיות גמיש, זה דבר שקשור למנטליות. שזה מתחיל מהענווה. כי אם אתה חושב שאתה תמיד צודק, או מה שעשית זה דבר נכון, אז אתה לא גמיש. עכשיו, גמיש זה לא אומר שאתה נע ונד עם הרוח. אבל זה אומר שאתה מסוגל, מה שנקרא, to adapt and to adopt. לדעת להסתגל למצבים חדשים, ולדעת לאמץ התנהלויות חדשות, על מנת להתמודד עם המציאות שמשתנה. והפרדוקס, ופה אני מסיים, של העידן האקספוננציאלי, שבעידן האקספוננציאלי, הפרדוקס של הפרטים הקטנים. זאת אומרת, אני כל הזמן דיברתי על גדול ועצום ושינויים וסערה, בעידן האקספוננציאלי, הדברים הממש קטנים, בין אם זה בחוויית המשתמש, ובין אם זה במספרים הקטנים שפתאום הופכים להיות גדולים, הם אלה שנורא חשובים. אז אנחנו צריכים מחזון וגדול, וכיוון ואסטרטגיה, גם נורא להבין בטקטיקה, באופרציה, במתמטיקה, באנליזה, בדאטה. אבל יש דבר אחד שהוא לא משתנה והוא קשור לאופי האנושי. וזה בסוף, אנחנו אוהבים שמספרים לנו סיפורים, ובסוף מנהל השיווק צריך לדעת לספר סיפור שיווקי, ממוקד, מדויק, וזה לא אקספוננציאלי, וזה לא משתנה. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, להמשיך לעשות אותו עם כל העולם מסביבנו שמשתנה. תודה.